המשפטית, שהמערכת השלטונית הכפויה על אוכלוסייה שאיננה עם, אבל שני עמים עוינים זה לזה, ועם הקונפליקט הלאומי הזה, שעצמו עם התקנה, מסתרף הקונפליקט הסוציאלי, משום ששני העמים האלה נמצאים בתור ראשון, אחד הוא העם הכובד, והשני העם השולט עליו. כי מזה מתחייב שהמדינה הזאת לא יוכל להתקיים משנה דמוקרטית, ולא יוכלו להתקיים זכויות האדם. אני מתאים את המילים לא יכול ולא יוכלו. זאת אומרת, הדבר הזה בכלל איננו תלוי ברצון הטוב, אלא תלוי במציאות האובייקטיבית של היות מדינת ישראל היום מעצמה קולוניאלית. באותו עידן היסטורי, במחצית השנייה של המאה ה-20, אשר המאפיין אותו ביותר מכל דבר אחר, הוא שהוא עידן הדה-קולוניזציה הכלל עולמית. ובעידן זה מדינת ישראל ודרום אפריקה.